אחרי שתנובה לא היססה והודיעה הבוקר על העלאת מחירים על המוצרים הלא מפוקחים שלה, לא עברו 10 שעות ובזמן ההסלמה, כדי להחריש את הבשורה, המחלבות שטראוס וטרה זו אחר זו הצטרפו אל החגיגה והודיעו גם הן על העלאת מחירים. ובינתיים סביבנו יום הסער, הולכים להעלות את מחירי מוצרי החלב שאינם בפיקוח לפני חג השבועות. אנחנו לא נסכים לדבר הזה, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. אדוני השר, אתה שר בכיר בממשלה, אי אפשר להסכים לדבר הזה שמאפשרים את עליית המחירים, ואנחנו עסוקים פה עם התקציב. רק אתמול מהר שר האוצר סמוטריץ' לשמוח על כך שההתייקרות של 10% לא תשנה את מחיר המוצרים הלא מפוקחים, ומתברר שלמחלבות בישראל היו תוכניות משלהן, והשר כלל לא היה מעודכן. הרווח הגדול שלי, וזה מה שאתם צריכים לעבוד, זה שהמוצרים הלא מפוקחים לא עולים. מקסימום שהם יוכלו לעלות המוצרים הלא מפוקחים זה באותם 9.28%. תנובה הציגה לציבור העלאה ממוצעת בשיעור של 5% למוצרים יוגורטים, מעדנים, חמאה, קוטג', גבינות, צהובות ומלוכות, אלא שבדיקה של המחירון עצמו מראה שההתייקרויות מגיעות לכמעט 10%. גבינת עמק קלאסי 400 גרם תתייקר ב9.5%, חמאה 200 גרם תתייקר ב9.3%, ומעדן יולו יתייקר בקרוב ל6.5%. גם בטרה מגיעים להתייקרויות של יותר מ9%, ליטר שוקו ב5.5%, לבנה 9.26%, גבינות קרם שמנת 8.22%. בשטראוס חלב יוטבתה התייקר ב7%, קוטג' 6% ודנונה ב1.5%. צריך להגיד, אנחנו במשך שנה שלמה, שנה שעברה, הובנו חרמות צרכנים, חרם אחרי חרם אחרי חרם על חברות הגדולות כדי לעצור את ההתייקרות ויוקר המחיה, שכל הזמן אמרנו שעד הממשלה לא תיכנס לשדה, יש גבול לחרמות צרכנים. אם הממשלה לא נכנסת ולוקחת את זה, מה תעשה? לא תקנה אוכל? כשכל המונופולים, 5 מגה מונופולים, מעלים לך בו זמנית המחיר, אין לך באמת אופציות. ודווקא היום מבקר המדינה מפרסם כי הפער בין מחירו של ליטר חלב רגיל לצרכן בישראל למחיר הממוצע במדינות המפותחות עומד על 77%. הסיבה, המדינה לא עמדה בהתחייבותה לעבור מתמיכות עקיפות לחקלאים לתמיכות ישירות. על הממשלה להילחם ביוקר המחיה נמצא כהסדרת שוק החלב לקויה. בנוסף, מדינת ישראל אינה עומדת בהתחייבויותיה לארגון הסחר העולמי למעבר לתמיכות ישירות ליצרני חלב כמקובל במדינות רבות. רק אתמול פרסמנו במהדורה שרשת הגלידריות הגדולה בישראל גולדה העלתה מחירים ותרצה את זה בעליית מחירי חלב. אם מסתכלים על האחרות, הן מסתפקות במחירים נמוכים יותר. בלג'נדה חצי קילו יעלה 62 שקלים, קילו יעלה 110 שקלים, בווניליה חצי קילו יעלה 60 שקלים וקילו 102 שקלים, ודליקרים הרשת הזולה יותר עם 51 שקלים לחצי קילו ו-102 שקלים לקילו. ושזה רוח הדברים, אין פלא שהמהלך של תנובה פתח שער לשאר החברות הגדולות להעלות מחירים. טרה מייקרת את מוצריה ב7%, בשטראוס טוענים שקצת פחות מכך, וזוהי רק הסנונית הראשונה.